תמי אולמן, עורכת הדין, יושבת ראש מחוז צפון בלשכת עורכי הדין. שלום גברתי. שלום וברכה, יושבת ראש מחוז חיפה. מחוז חיפה, את צודקת. את צודקת כמובן. טוב, מה אנחנו צריכים לדעת על מר איסמן? מר איסמן, התמקד שצמח מלמטה, היה עורך דין מתחיל, מיד סימנו אותו להצלחה. עורך דין לילי בורשנסקי, פרקליטת מחוז חיפה, הבינה שמדובר בבחור צעיר, נמרץ, מקצוען, משפטן טוב, והחליטה באמת לתת לו את כל האמון שלה, ונתנה לו תיקים כבדים לנהל כבר מתחילת הכהונה שלו. הוא טיפל בתיקי רצח, וראו כי באמת אפשר לסמוך עליו, והוראה הזו דרך הייתה קצרה מאוד להצלחה ולמינויו כפרקליט מחוז חיפה, אותו מינוי שהוא עושה בצורה הטובה ביותר, כמי שבאמת איש מקצוען, משפטן מבריק, קולט מהר, בעל ידע וחרוץ ביותר, וזה חשוב מאוד לתכונות של פרקליט מחוז, ובוודאי ובוודאי לפרקליט מדינה. כן, את חושבת שהוא יעבור את המסננת של הפוליטיקאים? שכמובן מפריעים כרגע לכל התהליכים? קשה לומר, הפוליטיקאים היום הם לא הפוליטיקאים של שנים עברו, השיקולים שלהם לצערי הרב לכאורה שונים לחלוטין משיקולים נאורים, מוסריים, אתיים, לכן אני מודאגת, אני מקווה שאני מודאגת לשווא. כן, אתה יודע, שמעתי את יושב ראש הלשכה לפני כמה ימים מדבר על כך שבעצם ממשלה שלא מסוגלת למנות את האנשים, את שומרי הסף, היא צריכה ללכת הביתה. את מסכימה איתה? מסכימה גם מסכימה, הוא תמיד אומר דברים נבונים, ואני חושבת שיעשו עוול גדול מאוד לעורך דין עמית איסמן, אם הוא לא ימונה לפרקליט המדינה, אני אהיה מאוד מודאגת, אם לא יהיה לנו פרקליט מדינה, חשוב מאוד שיהיה לנו מנהיג שינהיג את המדינה בכל הנושאים הפליליים, החברתיים, האישיים, האזרחיים, בכל מה שנוגע לעניינים המשפטיים, והוא האיש הראוי, ולכן כדאי מאוד שהוא יתחיל את העבודה, ומספיק הייתה כל התקופה הזאת שחיכינו וחיכינו ולא נעשה בדבר, והכל היה תקוע, ואני חושבת שחייבים מיידית למנותו לפרקליט המדינה. עורכת הדין תמי אולמן, שאלה אחרונה כמובן, יש תיק של איסמן שנסגר, אבל אחרי זה התחילו כל מיני דיבורים על זה שהוא לא התבטא בצורה נאותה, וברשת עכשיו, כלפי נשים כמובן, ואנחנו שומעים עכשיו גם אמירות ברשת שמדברות על התיק הזה. מה דעתך? אני אומרת שהתבטאות לא ראויה, אין לה מקום. אני חושבת שהראשון שיודע את זה, זה עמית איסמן. מדובר בהתבטאויות דלות מאוד, לפני 12 שנים. מאז לא היה שום אירוע דומה. אני תמיד אומרת, לעמית יש חוש הומור. לפעמים מוצלח יותר, לפעמים מוצלח פחות. הייתה לו מעידה, אבל המעידה הזאת לא מעידה על האיש הזה. היא לא מעידה על הכישורים שלו, על המקצועיות שלו, ולכן אי אפשר היום לבוא ולשים את זה לרועץ כנגד התפקוד המלא שלו. עובדה שהוא עשה את התפקיד של פרקליט המחוז בצורה הטובה ביותר, אפילו מושלמת, לא טובה אלא מושלמת, ולכן אני חושבת שלבוא ולהזכיר נשכחות מלפני 12 שנים בהחלט מיותר, ואני אוסיף ואומר, כולנו את חושבת שמזכירים את זה כדי לפגוע בו, כדי לנסות לפגוע בו? העיתונות אוהבת להיות עיתונות צהובה. אנחנו לא מדברים על העיתונות, תמי אולמן, אנחנו מדברים על אנשים שמציפים את הסוגיה הזו כדי אולי לפגוע ביושרה שלו, בשם שלו. אני שואל אם את חושבת שמדובר פה באיזשהו ניסיון חיסול. אין ספק שמדובר בניסיון חיסול, אבל הניסיון הזה לא הצלח. עובדה שכפרקליט מחוז הוא מונה, ולאחר מכן ניסו להזיזו מהתפקיד, לא הצליחו, והוא סיים את התפקיד, עדיין בתפקיד, אבל הוא לקראת סיום, לקראת התפקיד החדש שלו, ואני בטוחה שהוא יצליח בדרכו. עורכת הדין תמי אולמן, יושבת ראש מחוז חיפה בלשכת עורכי הדין. תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר. יום טוב.